יש לי בת אחות, חילונית גמורה הייתה, גמורה, ילדה חכמה מאוד, שתי בנות יש לה, שתיהן היו חילוניות רבותיי רחוקות בלי קשר ליהדות. הייתי מדבר איתן בלי הפסקה. אחת קוראים לה מיטל, היום היא הרבנית מיטל. הייתי מדבר איתן בלי הפסקה, יושבת השעות. שעות, הוכחות, דיבורים, זה, זה, זה. רבותיי, אני לא אשכח שיום אחד אמרתי, אני לא מבינה איך אפשר להתחתן בחתונה נפרדת. איזה חתונה זו? איזה חתונה זו? איך להתחתן פה? היא התחתנה עם מברך, והיום היא אומרת לי, אני לא מבינה איך יכול להיות חתונה מעורבת, אני לא מצליחה להקל את זה בשכל. תגידי, מה נדפק לך מוח? הייתי, פעם ככה, אתה... היא לא מבינה, היום היא לא מבינה את הצד השני. אז היא למדה, לא יודע, היא למדה בתיכון ובזה, באוניברסיטה, 5 יחידות, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, הגיעה ליחידות, הגיעה למעלות רמות, שם איפה, בקבלה הכי גבוה. לאצילות. אז היא, תקשיבו מה היא אמרה לי, היא גרה במזכרת בתיה, היא סיפרה לי שבבית ספר, היא סיפרה לי ככה, אני אספר לכם משהו אחר, היא הייתה עובדת בתור מלצרית במזכרת בתיה, מישהו יודע איפה זה, ליד רחובות, ליד צומת בילו, היא עובדה כמלצרית, היא שומעת, ערבים מתווכחים, נגישה להם לשתות, ערבים מתווכחים, על מה מתווכחים? היא יודעת ערבית חספץ, היא למדה את זה גם כן בתיכון, היא שומעת אותם מתווכחים על הקוראן, אז היא יוצרת, נותנת להם, אומרת לו, אתה לא צודק, הוא צודק, ואני אסביר לכם. נתנה להם. ערבייה? אמרתי, לא, ערבייה, אבא שלך ערבייה. אני יהודייה. מאיפה את יודעת ככה? אמרה להם, אני למדתי בתיכון הזה. וואלה, יותר טוב מאיתנו, וואלה, יודעת קוראן. אולי את רוצה להיות אולי איזה פחה, משהו? אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? אז שאלתי אותה, נו, מה את רוצה לספר לי? וזה אומרת, אני רוצה להגיד לך. בבית ספר היה לנו בשבוע 10 שעות שבועיות קוראן בשעה תנ"ך. אוניברסיטת הנג'אח. בבקשה. מדינת ישראל, תראו לי ערבים, 10 שעות שבועיות תנ"ך ושעה קוראן. רוצה לראות. תולים את כולם בכיכר העיר. כולם נתלים שם על עמודי חשמל. והיום הם עומדים וצועקים ברדיו, בטלוויזיה, איך בכלל מעיזים להזכיר שם של אבות? מה פתאום אומרים פרקי אבות לילדים? אני לא רוצה שהבן שלי ידע את זה. מה פתאום שילדים ידעו את זה? תגיד לי, לאיזה עם אתה שייך? אני לא מצליח להבין, רבותיי, אם אדם רוצה להיות כזה גוי, למה אתה חי בארץ הזאת? מה אתה עושה פה? סליחה, את חוצפן? הוציא את השומן עושה פה, אני עשיתי צבא. איך תעשה צבא? בזימבבואה. למה פה? פה זה ארץ קודש, מי שרוצה להיות גוי תהיה שמה, למה דווקא לבוא לפה ולהפריע? מה העניין? לא הבנתי. מכוח מה אתה אוחז בארץ? כתוב בתורה. כתוב בתורה! איזה תורה? של בן גוריון? לא, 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 זה הספר שאצלכם בתוך הארון. פתאום אתה מאמין בו, אה? מה קרה? לפני שנייה אמרת, למה אתה מביא מאמרים משם? כל האחיזה. שיש למנדהו בארץ הזאת זה רק מכוח התורה. אם לא רבותיי, השמאלנים צודקים, כולנו פולשים, גזלנים, גנבנו להם את הארץ, אנחנו פה, איך הם קוראים לנו? כיבוש, כיבוש, כיבוש. חיזבאללה צודקים, מזבאללה צודקים, ממה חסמה משם, כולם צודקים, אנחנו חתיכת גנבים. מכוח מה אתה אוחז בארץ הזאת? ספר לי אח שלי, אם אין את הספר הזה, שתבח שמו ותלה ליד, אם אין את הספר הנפלא הזה שקוראים לו תורה, אנחנו מתים.